תודה רבה לשחר און. לא לפחד להתאהב, שישבר הלב, לא לפחד בדרך להפה. לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר. אני נהנית מכל רגע, וזה שההופעה בכלל הייתה בתוך המלון שלנו, זה היה מושלם. אתה תותח, אין אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם. חופשה איכותית וטובה, ההופעות היו פיצוץ, ואנחנו בטוח נחזור. המלון היה מדהים, הופעות יפות, אוכל טוב. כל שנה הם מתעלים על עצמם יותר ויותר. בכל דבר מסביב נוגה, כל נפלאות היום. אז בואי ועמדי לרגע, כל שנה זה יותר ויותר טוב. ואין ספק שבשנה הבאה נרצה להיות פה. שנה טובה וחתימה טובה לכל עם ישראל. עכשיו קרוב, עכשיו קרוב.